כאן יש לנו את הסל של 15 קילוגרם ב-99 שקלים. זה מתאים למעשה למשפחה, ממוצעת, שני ילדים, שלושה ילדים. כאן זה כבר סל יותר גדול של 149 שקלים. יש פה 40 קילוגרם של פירות וירקות. ירקות בחבילות מוכנות מראש. זה אמנם נשמע מוזר ולא שגרתי, אבל מתברר שזו הדרך הטובה לקנות ירקות במחירים נמוכים. נשים באמת קונים 40 קילוגרם ירקות? אני אימא לארבעה ילדים בנוסף לתפקידים שלי, והולך לי המון ירקות ופירות, במיוחד עכשיו, בתקופה של הסגר, הילדים בבית, כל הזמן אוכלים. פרש הוא אתר חדש שעלה בימי הקורונה לאינטרנט, ובו יוזמה של חקלאים שמוכרים את מוצריהם לצרכנים, משלוחים מחדרה לגדרה, בהמשך גם לפריפריה הרחוקה יותר. והשוק הזה של אתרים שמוכרים ישירות מהחקלאי, כמובן רווי, שוקית, קרמלה, שוק בוק, נויה שדה ועוד ועוד, כל אחד מבטיח לחסוך לנו את פערי התיווך ולמכור במחיר הזול ביותר. זה כבר סל עוד יותר גדול. של 249 שקלים. זה מתאים למשפחה מרובת ילדים, קבוצות רכישה קטנות כאלה. נתקלנו כבר במקרים שבניין עם כמה דיירים מתאחדים ביחד. אז מה שיחכה לכם בארגזים האלו ידוע מראש. אם אתם לא אוהבים ירק מסוים, הוא כנראה עדיין יופיע לכם במשלוח. יחד עם זאת, כשקונים במשלוח כזה, המחיר לקילוגרם הופך ל3-4 שקלים במקום פי 2 או פי 3. הסלים האלה הם מובנים מראש, כדי לחסוך גם את כל העניין הלוגיסטי. באתר אפשר לרכוש גם מוצרים אחרים. אבל זה יותר יקר, צריך להגיד, המחירים משתנים. כמו שאר האתרים. כן. והחקלאים, נדמה שבקורונה הזו הם דווקא מצאו את הדרך להרוויח קצת יותר. במקום למכור את כל הסחורה לרשתות השיווק הגדולות, הם יוצרים שיתופי פעולה מעניינים ומוכרים על הדרך גם מוצרים מיוחדים יותר. חקלאים? מרוויחים מזה מספיק, כי הרי אתה בסוף מוכר פה לפעמים תוצרת שגם אתה מוכר אותה ב3 שקלים לקילוגרם. לחלוטין. המוטו שלנו קודם כל בפרש שוק זה שקיפות מלאה מול החקלאים, ואותו דבר בדיוק, שקיפות מלאה מול הצרכן הסופי. שום מוצר פה לא נמכר תוך ניצול החקלאי. יש לנו את התפוח אדמה הסגול, יש לנו תפוח אדמה שנקרא רטה, הוא מצוין לפירה, ניוקי, יש לנו תפוח אדמה שנקרא נשיקות, וזה למעשה גולת הכותרת, זה הפינגר ליים. למעשה לימונים שהם כמו קוויאר, קטנים קטנים קטנים, ושמים את זה בתוך סודה, זה מפצפץ בפה, זה טעים, זה מגניב. צריך לומר, אם קונים בחבילות גדולות, ככל שקונים יותר, משלמים פחות על כל קילוגרם. אם מבטרים על עניין הסל הקבוע, משלמים כמעט כמו בכל אתר אחר.